כשיצאתי הבוקר מחדר הכושר, שאל אותי אחד המאמנים, אומר לי, מה, אתה גם עובד ימי שישי? אמרתי לו, ברור, יום שישי יום יתרון. תראו, ימי שישי זה לא שיש לי הרבה פגישות, להפך, יש לי מעט פגישות ואני מאושר מזה. ימי שישי אני עושה מלא דברים שאני לא עושה בימים אחרים. היה לי זמן להתרווח וללמוד נושאים חדשים שרציתי. אחד הדברים שעשיתי ואני רוצה לחלוק אתכם, זה משהו שכדאי לכם לעשות בכל יום בשבוע. מה שעשיתי זה פשוט ראיתי מי מהלקוחות שלי לא פגשתי הרבה זמן, מי מהלקוחות עבר שלי שווה לקפוץ אליו לביקור, לא בשביל למכור לו שום דבר ולא בשביל לנסות להחזיר אותו לשירות, סתם ביקור נימוסים כי הוא עבר למקום חדש. שלחתי לו הודעה, שאלתי אם הוא זמין, הגעתי אליו לכוס קפה לפני שכמובן שאלתי אותו אם הוא צריך שאני אביא קפה איתי, כי המקום כמו שאמרתי חדש. וזה פשוט לא להאמין איך הדברים הספונטניים בסוף הופכים להיות הדברים הטובים ביותר, כי כשהגעתי אליו איזשהו מיזם חדש, בדיוק מה שלמדתי עליו לפני כן, מסתבר שאחד העובדים שלו בדיוק מתמחה בזה, עבד בזה 7 שנים, והיה ממש אנציקלופדיה לידע שחסך לי המון המון מידע. אז יש פה כמה מסרים במסר אחד. אחד, יום שישי חברים, יום יתרון, אתם יכולים לעשות ולהספיק המון דברים בימי שישי. 2, לכו לבקר באופן ספונטני לקוחות שלכם, לקוחות עבר או לקוחות פעילים, בלי שום מטרה. אתם יכולים רק להרוויח מהדבר הזה. ו3, תחלקו עם אנשים מה אתם עוסקים, כי אתם אף פעם לא יכולים לדעת מאיפה העזרה תגיע. כששאל אותי אותו לקוח על מה אתה עובד עכשיו, מה חדש, מה אתה מספר, חלקתי איתו את זה שאני עובד על איזה מיזם חדש, ואז הוא מיד אמר לי, איזה קטעים העובד שלי התעסק בזה 7 שנים בזמן שהוא היה בפריז, אולי אתה יכול להחליף איתו מילה. אז אפרופו ספונטניות, אני בדיוק מסיים ארוחת צהריים ונוסע אליו להיפגש איתו ביחד עם אשתו כדי להקים את המיזם הזה ביחד, או לעזר בהם או ללמוד מהם. מה שכן, תשמרו על ראש פתוח ועל ספונטניות, ותזכרו, יום שישי יום יתרון, אתם יכולים לנצל את הזמן הזה לעשות המון המון דברים חוץ מלהקדיש אותו רק לניקיונות הבית. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ותזכרו, יום שישי יום חזק. ביי ביי.